מי שיש לו כבר שם משתמש בסיסמה, מכניס אותם פה, שזה כבר ממלא אוטומטית, ונכנס למערכת. ואם זה האתר שלנו שהמעצב בנה, ותרצו לשנות כמה דברים, לדוגמה הטקסט, אתם רוצים לשנות את הטקסט לעברית, אתם יכולים כמובן לבחור מהפונטים פה, רק בעברית יש כמות פונטים קטנה יותר, אז חשוב לשים לב, ובנוסף יש את האופציה של להוסיף פונטים. פה יש בעצם את כל הפונטים של גוגל, ואפשר גם להעלות פונטים, מי שמוריד למחשב. אפשר תמיד לשנות את הצבעים, את הבהירות של הטקסט, כמובן גם את הכותרת, אם תרצו לשנות את הגודל של הפונט, אם תרצו לרווח בין השורות, אתם יכולים לרווח גם בין מילים. בנוסף, אתם תמיד יכולים לשנות את התמונות שהמעצב בחר לכם, את הצבעים. אתם בעצם לוחצים על התמונה, הולכים ל-Properties ולוחצים על Change ומחליפים את התמונה. אתם יכולים גם לשנות את הגודל של התמונה, אתם רוצים אותה יותר גדולה, יותר קטנה. גם יש את האופציה לעשות את זה. אתם יכולים לסמן כמה פריטים במקביל וסתם דוגמה להעלות את זה למעלה. שיהיה ככה, וזה בעצם יהיה הסקשן הראשון שלכם.